לילה טוב, אנחנו בטקט ותפילות. ממש עכשיו רצף של כמה תפילות ממש ממש קצרות, אולי הכי קצרות בספר, אם אני זוכר נכון. היה כמה ארוכות יחסית, עכשיו ממש ממש קצרות. סמך ד' אל אחד יחיד ומיוחד, אתה לבדך מנהג עולמך, עמיתך יעמוד ללא שקר, על עמיתך אנו נשענים, לעמיתך אנו מקווים, עמוד לנו בעמיתך, תן לנו אמת כי אתה אלוהי אמת, אל אמת חי וקיים לעד, ואדוני אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים ומלך עולם. ישועתך קיוויתי אדוני, זהו. טוב, אפשר לראות שהעניין הבולט ביותר פה, המילת המפתח פה היא אמת. ואנחנו נזכרים שאנחנו חיים בעולם שהזוהר הקדוש קורא לו עולם השקר, עלמא דשקרא. כלומר שיש בו הרבה אחיזות עיניים, הרבה קליפות, הרבה הסתרות. וכאילו אנחנו בתור יהודים צריכים, וגם הכוח שלנו, לראות מעבר, לראות פנימה. לא לשגות אחרי מה שהעיניים מטווחות לנו הרבה פעמים. אז זה מתחיל מזה, אל אחד יחיד ומיוחד, אתה לבדך מנהג עולמך. זה כאילו הדבר הכי מובן מאליו שזה אומר לקדוש ברוך הוא. מצד שני, אבל להגיד את זה ולהאמין וזה, זה לא אותו דבר. ופה אנחנו צריכים להאמין, כי זו תפילה. שמה? שהוא המנהג. לא כל מיני תהליכים, כוחות טבע, או אפילו אקראי, או איזה גורל, או אני לא יודע מה. כל מיני אופציות כאלה של לברוח מהאמת האמיתית, הפנימית. שיש מנהיג לבירה. יש פה בוס. אתה לבדך מנהג עולמך, עמיתך יעמוד ללא שקר. אז עכשיו פה יש, וזו האמת, כן? זה שהוא מנהג את עולמו, והוא היחיד שמנהג את העולם, זה בדיוק לבקוע את הקליפה של השקר ולהגיע אל האמת. לכן אומר, עמיתך יעמוד ללא שקר. העניין הזה של אמת שעומדת, אז זה העניין כי יש לה רגליים. אתם זוכרים, יש כאילו מדרש מפורסם על שתי המילים האלה, אמת ושקר, שלשקר אין רגליים, אלא רק רגל. כן, כל האותיות של שקר יש להם רק רגל אחת, שין, בעצם יש לה שפיץ למטה בכתיבה של ספר תורה, קוף, יש לה כמובן רק רגל אחת, ריש. א', מ' ות', לומד של אמת, לכל אחד מהאותיות האלה הן אותיות רחבות, יש להן בסיס, וזה לא מקרה. לכן האמת היא עומדת דווקא. עמיתך יעמוד ללא שקר. ממילא אפשר להישען על זה, לא כמו על שקר. על עמיתך אנו נשענים, שאומר עכשיו. לעמיתך אנו מקווים. עכשיו מגיע אלמנט הכיווי שמתקן את הכל. הנה התחינה, עמוד לנו בעמיתך, תן לנו אמת. מה זה תן לנו אמת? אז זהו, כאילו, בפשטות נראה לי ש... כלומר, תנהג את העולם בצורה כזאת שהאמת תצא לאור. זה מה שנקרא, תן לנו אמת. תן לנו אמת, כי אתה אלוהי אמת. עכשיו הוא מסביר, באמת, עכשיו כל מיני כינויים של הקדוש ברוך הוא שקשור לעניין הזה של אמת. זאת אומרת, קודם דיברנו על זה שהוא המנהג של העולם. הוא המנהג האמיתי והיחיד של העולם, וזו האמת. עכשיו אנחנו רואים שיש כינויים של הקדוש ברוך הוא שקשורים לאמת. כי אתה אלוהי אמת,
אל אמת. אלוהי אמת, אני לא יודע מאיפה זה בא. אל אמת זה בא מהפסוק בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם אל אמת, שאומרים אותו לפני השינה. אל אמת. חי וקיים לעד, זה לדעתי מהנוסח, מעניין, אל אמת זה, טוב, זה פסוק, פסוק בתהילים. חי ואמת, חי וקיים לעד, זה מנוסח התפילה מהסידור האשכנזי, אני חושב. ועכשיו בפסוק, והשם אלוהי אמת הוא אלוהים חיים ומלך עולם. אז עכשיו בכל העניין הזה, כאילו מאיפה יצא העניין הזה שהוא חי וקיים לעד, אל אמת חי וקיים לעד, אז זה מהפסוק הזה בעצם, והשם אלוהי אמת הוא אלוהים חיים ומלך עולם. אז הדבקות, ואתם הדבקים בשם אלוהיכם חיים כולכם היום, הוא לא אמר את זה פה, אבל זה הרעיון, שהדבקות בה בקדוש ברוך הוא שהוא אמת, זה חיים. אלה הם החיים האמיתיים, לשמותך קיוויתי אדוני, ובבית הכיווי בסוף. תפילה מאוד קצרה, נגיד אותה שוב עכשיו אחרי כל הלימוד, אנחנו בדרך כלל לא עושים ככה. אל אחד יחיד ומיוחד, אתה לבדך, מנהג עולמך, עמיתך יעמוד ללא שקר. על עמיתך אנו נשענים, לעמיתך אנו מקווים, עמוד לנו בעמיתך. תן לנו אמת, כי אתה אלוהי אמת, אל אמת. חי וקיים לעד, ואדוני אלוהים אמת. הוא אלוהים חיים ומלך עולם. ישועתך כבודי אדוני. לילה טוב.